בפרשת אמור יש משהו מאוד מוזר. בהתחלה מדברים על הכהנים, למי נטמעים ולמי לא. מדברים על סוג של מיטה, של מוות, של קבורה. לעומת זאת, בסוף הפרשה, התורה מדברת על החגים. איזה חג יש, מתי, איזה קורבן מקריבים. מה זו הקוטביות הזאת? אבלות, לעומת שמחות. העולם הוא גלגל. לפעמים אדם נמצא למעלה, הכל טוב ושמח, ופרנסה בשפע, והכל מצוין. לפעמים חלילה, המצב הוא לא טוב, מצב של אבלות, ודכדוך, העולם יכול להתהפך. לכן, לומר לך, אל תחשוב שאם אתה למטה, זה לא אומר שתעלה למעלה. ואם אתה נמצא למעלה, תתפלל שתישאר שם למעלה, כי האדם הוא פשוט מתגלגל בעולם. לכן העולם הוא עגול, כי העולם הוא מתגלגל, הוא מתהפך. אל תחשוב שאם נסתם עליך הגאולה לחלילה, שהכל כבר כבוי ושרוף, תמיד יש תקווה, תמיד יש ישועה. העולם מתגלגל. אל תתייאש. כשם שיש אבלות, יש גם שמחה. ואם אתה נמצא בשמחה, תתפלל שהמצב יישאר ככה. שאם טוב לך, אל תגיד טוב, הכל מצוין, תודה רבה, לא צריך להתפלל. לא, גם שטוב לך, תתפלל שהמצב ימשיך. שהכל יהיה לך תמיד בשמחה. הכל יהיה לך בצורה טובה. אל תתגאה שאתה עכשיו נמצא למעלה. יכול להיות שזה שנמצא למטה עכשיו, הוא פשוט יתהפך ויעלה עליך. פשוט תתפלל על המצב שבו אתה נמצא. ואם חלילה אתה למטה, תתפלל, ייתכן שאתה כבר מיד תעלה למעלה.